באמת חשובה, ואנחנו רוצים לעשות את הכי טוב שאפשר, וגם לקטר את הפנים ונייעל אותה. אנחנו נעזר אתכם את הכי טוב הנחיתה. מקווה שזה יעבור בצורה בצורה. את הדברים המהותיים. נשאר למעלה. תיזהרו. יופי. תיזהרו על הליים. תיזהרו על הליים. גליו. ביום שלישי, טוב, ארבע בצהריים, בחדר הזה, איך שהייתה רעידת אדמה, האמא רץ על הילד, האבא רץ לילדה. בעיניים שלי, כנציג מדינת ישראל של לבוש מדהים, מבטאת בשם כל האנשים שהגיעו לפה, מהבתים שלהם, מהנשים שלהם, מהילדים שלהם, את המחויבות שאנחנו נתנו, את המעמד שאנחנו השקענו, ללידה המחודשת של היחסים שלנו כבני אדם שעוזרים זה לזה בשעת צרה. בוא אולי, bizim İsrail ülkesi olarak, Türkiye-İsrail, Türkiye ülkesi olarak aramızdaki yeniden doğmuş bir ilişkinin doğuşu gibi örnektir.